כל שיח שזז היה נושא אחורה פנייה ועשר שנים של עבודה ירדות הפח. תחזור למקום. תחס. תיאודור. שיט, הוא בפנים. זה הקוברה? אני ראיתי אותו, היה לו נערה. וואו. אז בעצם היית כאן כל הערב. כבוד. כבוד גדול. כל היחידות, היד בתוך הארמון. היד בתוך הארמון, חכו להוראות חדשות. מה עכשיו? פלן בי. מה זה אומר? היית נצטרך להשתלט עליו לבד. שבפשטות אני מחזיק בידע היסטוריה בת 3,000 שנה. כל הכבוד, תיאודור. עשה איתן המפורסם. כבוד גדול, אדוני. אני מבין שבלעדיך לא היינו כאן עכשיו. אני רק עשיתי את העבודה שלך. לא, צנוע. גיוס חכם. אני הכרתי טוב את אבא שלך. חבל שהוא לא כאן איתנו ברגע כזה. את הכרטיס הכניסה שלי לשמונה.